שלום לכם, OSPF הגדרות בסיסיות. כן, הגיע הזמן להגדיר OSPF, בואו נעשה את זה עכשיו, אתם ואני ביחד. אז בסרטון הזה, אנחנו נגדיר OSPF כאמור. אנחנו נפעיל OSPF על הראוטרים שלנו, ונלמד מה זה ראוטר ID. אנחנו נפרסם רשתות באמצעות הפקודה Network ואפילו נסתכל קצת על ה-OSPF Wildcard קארד ונבין מה הם, אני מקווה. וגם נדבר על פרוטוקול הלוא, ואיך OSPF יוצר יחסי שכנות ושומר עליהם עם השכנים שלו. ואם יהיה לנו גם זמן, נציץ טיפ טיפה על חישוב עלות של OSPF, הוא ה-OSPF מטריק. מוכנים? מתחילים. שימו לב איזו טופולוגיה נהדרת הכנתי לצורך הסרטון הזה. אני אסביר אותה בקצרה. שלושה ראוטרים המחוברים אחד לשני, R1, R2, R3. R1 מחובר באמצעות ממשק סיריאלי 00 ל-R2, ברשת 111200, כאשר ראוטר 1 מקבל את כתובת ה-IP נקודה 1, כלומר... 10.1.12.1 וראוטר 2 מקבל את 10.1.12.2 כך אנחנו נדע לזהות ש-IP שמסתיים ב-1 שייך לראוטר 1 ו-IP שמסתיים ב-2 שייך לראוטר 2. ראוטר 1 מחובר גם לראוטר 3 באמצעות רשת 10, 1, 13, 0. ושוב 10.1.13.1 מייצג את ראוטר 1 ו-10.1.13.3 מייצג את ראוטר 3 ראוטר 3 וראוטר 2 בתורם מחוברים ביניהם בסיגמנט אתרנט, כאשר הרשת שהם חולקים היא 10-1-23-0, ושוב, 10.1.23.2 10 מייצר את ראוטר 2 ו-10.1.23.3 מייצג את ראוטר 3. ועכשיו נקפוץ רגע ל-R1 ונפעיל עליו OSPF. אז קודם כל אנחנו נקליד, קונפיגר, רגע. קונפיגור טרמינל, נעשה Enter, להיכנס למצב הגדרות גלובלי, ונכתוב ראוטר, OSPF, ועכשיו אנחנו רואים ש, הראוטר מבקש מאיתנו לתת Process ID מספר בין 1 ל-65,536, המספר הזה. יכול להיות שונה בין ראוטר לראוטר, אבל אנחנו חייבים להקליד אותו כדי שהראוטר יהיה לו איזשהו רפרנס לגבי המספר של התהליך. אז אנחנו פשוט נשתמש באחד בכל הראוטרים, למרות שזה לא חובה, כדי לשמור על איזשהו, איזושהי אחידות ופשטות כדי שלא נתבלבל. אז הנה עשיתי ראוטר OSPF 1, ולמעשה הדלקתי את המפסק שמפעיל OSPF בתוך הראוטר. ב-OSPF ראוטר חייב שיהיה לו מה שנקרא router ID. router ID, האט החדש שלי, או התוכנה החדשה שלי לכתיבה על המסכים, משפרת את כתב היד שלי, לפחות לדעתי. אז הראוטר ID הזה זה מספר שמזהה את הראוטר בתוך עולם ה-OSPF, מספר בין 32 ביט, ואנחנו יכולים להגדיר אותו בעצמנו, בואו נעשה את זה יחד, עכשיו אנחנו נכתוב כאן ראוטר, נכתוב את זה טוב, router ID. ו-1111 ישמש כדי לזהות את ראוטר 1. Enter. אם לא הייתי מגדיר את הראוטר ID בעצמי, הראוטר היה צריך לבחור לעצמו ראוטר ID, והוא היה עושה את זה מתוך מגוון כתובות ה-IP שמוגדרות אצלו. אם אנחנו נעשה do show IP int brief, ונסתכל על כתובות ה-IP שמוגדרות על ראוטר 1, אז אנחנו נראה שיש לו פה את 101-12-1 ו-101-13-1, וכן עוד... ארבעה כתובות שיושבות על ממשקי לופק, ממשקים וירטואליים. מתוך כתובות ה-IP האלה שמוגדרות על הראוטר, הראוטר קודם כל היה הולך לחפש ממשק לופק, ממשק וירטואלי, ומחפש את זה שיש לו את כתובת ה-IP הגבוהה ביותר. במקרה זה, הראוטר היה... לוקח את הכתובת 1011131 בתור הראוטר ID שלו. אם לא היו לנו ממשקי לובק, אז הראוטר היה פונה לממשקים הפיזיים שלו, ומחפש שם את הממשק בעל כתובת ip הגבוהה ביותר. הוא משתמש בה בשביל ליצור לעצמו ראוטר ID. אז התהליך הוא כזה, אם אני לא רשמתי, אם אני לא הגדרתי ראוטר ID בעצמי, אז הראוטר הולך ומחפש ממשקי לובק. אם הוא מוצא ממשקי לובק שיש להם כתובות IP, הוא ייקח את זו שהיא הגבוהה ביותר, מבין הכתובות, ואם אין ממשקי לובק, הוא יפנה לממשקים הפיזיים ויחפש שם את כתובת ה-IP הגבוהה ביותר, וישתמש בה לצורך ראוטר ID שלו. עכשיו, אחרי שהפעלנו OSPF, ואחרי שהראוטר שלנו קיבל ראוטר ID, בין אם אנחנו הגדרנו אותו ובין הוא בחר אותו בעצמו, בואו נתחיל לפרסם רשתות, ואנחנו עושים את זה באמצעות הפקודה Network. ב-OSPF הפקודה Network, כמו ב-EIGRP וכמו ב rip עושה שני דברים. דבר אחד, היא אומרת לנו על איזה ממשק או ממשקים להפעיל OSPF, והיא אומרת לנו איזה רשתות לפרסם. אז דבר ראשון, על איזה ממשק אנחנו רוצים להפעיל OSPF, ובמקרה שלנו, אנחנו רוצים להפעיל OSPF, נתחיל מ-serial 0.0, בעל כתובת ה-IP, 10121. אז אנחנו נכתוב כאן, Network, ונרשום, 1012. אחת, ואם נעשה סימן שאלה, אנחנו נראה ש-OSPF מבקש מאיתנו משהו שהוא קורא לו OSPF אף ווילד קארד ביטס. והווילד קארד ביטס האלה, כל מטרתם בעולם, היא לעזור לנו להבין, או לעזור לראוטר להבין, על איזה ממשקים, או על איזה קבוצת ממשקים, להפעיל את OSPF. אף ווילד קארד ביט מסק בעצם נועד להצביע על כתובת IP, או על קבוצה של כתובות IP, ועושים אותם באופן הבא. בעצם זה סוג של סאבנט מאסק מהופך, או תשליל של סאבנט מאסק אם תרצו. אז כדי להפעיל את OSPF רק על הממשק סיריאל 0,0, בעל כתובת ip 10,1,12,1, אני אתן לו ווילד קארד ביט מאסק שנראה כך, 0,0,0,0. ומה שהדבר הזה עושה, הוא אומר לראוטר ככה, הוא אומר לו ראוטר יקר. תפעיל OSPF על כל ממשק שמתחיל ב-10, פלוס 0, וממשיך ב-1. פלוס 0, ואחרי זה בא 12 פלוס 0, וסוגר או נגמר ב-1 פלוס 0. ומכיוון ש-10 פלוס 0 זה 10, ו-1 פלוס 0 זה 1, ו-12 פלוס 0 זה 12, ו-1 פלוס 0 זה 1, יוצא שהראוטר יפעיל את OSPF על הממשק שכתובת ה-IP שלו היא בדיוק 10, 1, 12, 1. ככה אני בעצם מצביע או אומר ל-OSPF, תפעיל את ה... פרוטוקול על סיריאל 0,0. מה שנשאר לנו לעשות זה uh, Enter. אז בואו נעשה Enter. <laughs> ואנחנו מקבלים <laughs> הודעה שהפקודה לא שלמה, ונכון, כי שכחתי דבר מאוד מאוד חשוב. אחרי שאנחנו בוחרים את הממשק, אנחנו צריכים להגיד לו לאיזה אזור הוא שייך. ואנחנו מפעילים פה OSPF באזור אחד, אזור, אזור אחד בלבד, אזור, הוא אזור אפס, ה שלנו, אז אנחנו נגיד לו את הפקודה המלאה שנראית ככה. Network 10-1, 12-1 עם WildCard BitMask של 0, 0, 0, 0, 0, כלומר אני רוצה להפעיל OSPF על ה-IP הספציפי הזה ולשייך אותו ל-area 0. ועכשיו אחרי שעשינו את זה כמו שצריך, אם נעשה Enter, למעשה הפעלנו את OSPF על ממשק סיריאל 0, 0. בואו נפעיל גם את OSPF על ממשק סיריאל 0.1, נגיד לו שיפעיל OSPF כאן ויתחיל לשלוח הלואים לכיוון הזה, מיד נדבר על הלואים, בואו נראה מה הכתובת שלנו בממשק הזה, אז הכתובת שלנו בסיריאל 0.1 כאן היא 10.1.13.1 ולכן אנחנו נעשה בדיוק אותו דבר מה שעשינו קודם, נגיד לו נטוורק, אם אני אקליד את זה, נטוורק. 10-1-13-1 עם וילדקארט ביטמאסק 0-0-0 0, שבעצם אומר שוב, אני רוצה להפעיל אותו רק על ממשק שה-IP שלו הוא 10-1-13-1 וגם אתה שייך לאריה 0. הנה כך. ועכשיו ה-OSPF מופעל על ממשק סיריאל 0-0 ושולח לכאן מה שנקרא חבילות הלואו ומופעל על סיריאל 0-1 ושולח גם לכיוון הזה חבילות הלואו בפרוטוקול הלואו ועל זה נדבר בדקות הקרובות. ברגע שכתבנו נטוורק 10-1, 0 הפעלנו את OSPF על הממשק הזה, ואמרנו לו להתחיל לשלוח פקטים של פרוטוקול הלו לשכן שלו. אבל בוא, בואו נבין רגע מה זה ההלויים האלה. פרוטוקול OSPF שולח על חיבור פוינט-טו-פוינט כמו זה שיש לנו כאן, הלו, בניסיון לאתר שכנים וליצור איתם יחסי שכנות. אז עכשיו, ברגע שעשינו את הפקודה נטוורק, אנחנו שולחים לכאן הלו כל עשר שניות. זה הלו, הלו, הלו לראוטר השני, כמובן שבראוטר השני עוד לא הפעלנו OSPF אז הוא לא יגיב להלואים האלה, אבל ברגע שאנחנו נפעיל OSPF על ראוטר 2, אז ראוטר 2, נחליף צבע, ראוטר 2 יתחיל לשלוח הלואים משלו לצד השני, וכאשר ראוטר 1 יקבל הלואים מ-R2 ו-R2 יקבל הלואים מ-R1, הראוטרים יפתחו את חבילות ה-Hallel האלה ויסתכלו על השדות נמצאים בפנים ויחליטו האם הם רוצים להיות שכנים. האם הם מוכנים ליצור יחסי שכנות של OSPF ואחרי שהם יהיו שכנים, להחליף ביניהם מידע על נתיבים או על ראוטים שהם מכירים. חבילות ה-Hello האלה מכילות מגוון גדול של שדות, למשל בתוך ה-Hello שלי, אם זה מעטפת Hello, יהיה לי את ה-Router ID ויהיה לי את ה-Hello ו-dead timers, כלומר כל 10 שניות אני שולח הלו, וכל 40 שניות אם לא קיבלתי הלו, אז אני מסיק שאתה קרה לך משהו כי הפסקת לשלוח לי הלואים, זה ה-dead timer שלי, יש לנו את ה-network mask, יש לנו את ה-area ID, יש לנו טבלה של שכנים, כל ראוטר שולח לשכן שלו. רשימה של השכנים שלו שהוא מכיר, יש לנו ראוטר פריוריטי, לא נדבר על זה כרגע, DR ו-BDR, לא לסרטון הזה, ואותנטיקיישן פסוורד, אם יש, כל הדברים האלה נשלחים בתוך ה hello ודברים נוספים, וכדי שהראוטרים שלי יחליטו שהם מוכנים להיות שכנים, כל השדות האלה שכאן מצוירים באדום, כלומר ה hello ו-dead timers, ה-Network Mask, ה-area ID ו והאותנטיקיישן פסוורד, חייבים להיות זהים. מה משמעות העניין? כאשר ראוטר אחד שולח הלו לכאן, הוא אומר בעצם, שלום, אני ראוטר וה-ID שלי זה 1111, כמו שהגדרנו אותו. אני שולח הלואוים כל 10 שניות, ואני מאמין שאם אני לא אקבל הלו במשך 40 שניות, אז אני חושב שהשכן שלי קרה לו משהו, והוא לא, לא קיים, או מת, ואני צריך להתייחס לזה. אני אשלח את ה... סאבנט מאסק שלי, הסאבנט מאסק שלי במקרה זה הוא 255, 255, 255, 0, כי זה הסאבנט מאסק שיש לנו על סיריאל 0, 0. אני גם אשלח את ה id שלי, אני אגיד לך, היי, hey, תשמע, אני שייך ל-RID 0, או ל-RID 0. אני אשלח לך את טבלת השכנים שלי, אני אשלח לך את הפריוריטי שלי, אני אשלח לך את מצב ה-DR או BDR שלי. או את ה-IP של ה-DR וה-BDR, ואם יש לי סיסמה, אני גם אשלח לך את הסיסמת אותנטיקציה. כל הדברים האלה ייכנסו לתוך החבילה של ה-Helo שלי, וכל הדברים האלה אני אשלח אליך. וראוטר 2, שמקבל את ה-Heloים האלה, ושולח הלואים משלו יגיד, בואו נסתכל מה R1 שלח לי. והוא אומר, וואלה, קוראים לו 1-1-1-1, זה שונה ממני, אני אהיה לצורך העניין 2-2-2-2, זה בסדר. הוא שולח הלואוים כל עשר שניות, מעולה, גם אני, אם זה מתאים, זה טוב. הוא מאמין שאם הוא פספס ארבע הלואים, כלומר, אם ארבעים שניות לא קיבל הלואו ממני, אז כנראה קרה לי משהו, זה מתאים לי, גם אני ככה, ולכן אה, זה מתאים, מצוין. אנחנו שייכים לאותו סאבנט מאסק, גם אני, יש לי סאבנט מאסק של 255-255-255-0, מצוין. האריה שלי, תשמעו, גם אני באריה 0, מצוין, זה מתאים. זה השכנים שלי, זה הפריוריטי שלי, זה ה-DRBDR dr שלי, והסיסמה שלנו במידה ויש היא תואמת, אם השדות האדומים האלה בתוך ה-LOW של שני הצדדים מתאימים, הראוטרים יחליטו שהם יהיו שכנים בשעה טובה. ושתדעו לכם שאחת הבעיות, או בעיה מספר 1 בכלל ב-OSPF, צרות של ה-OSPF, זה ראוטרים שלא יוצרים יחסי שכנות, בגלל שמשהו מהדברים האלה לא תואם. אנחנו יכולים לראות את כל זה, אם אנחנו נקפוץ, נקפוץ שנייה, לטופולוגיה שלנו, ונבצע פה קפצ'ר. אז הנה אנחנו כבר רואים כאן שקיבלנו הלו פקט, והנה עוד הלו פקט. ה-הלא פקטס האלה נשלחים כל 10 שניות, אז הנה הראשון יצא ב-0 שניות, הבא יצא ב-10 שניות, ה-הלא פקט הבא שלנו יצא ב-20 שניות, אנחנו רואים שזה פקט של OSPF, יש פה עוד כל מיני פקטים, קצת Keep Aliveים ו-CDP, אבל מה שמעניין אותנו בעיקרון זה ה-Low P�ט של OSPF, ורציתי שתשימו לב שהן נשלחות לכתובת ה-IP הזאת. 224-005, זה ימשיך לגלול למטה, אז <laughs> הריבוע שלי יצא מהמקום, ותכף הוא יסתדר, הנה. 224-005, בואו נעצור רגע את הקאפצ'ר הזה, כי... כי, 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 כי אנחנו לא צריכים אותו יותר, סטופ. נקה, okay. ונמשיך. 224-005 היא כתובת מולטיקאסט, שכאשר אני מפעיל OSPF, הראוטר מצטרף לקבוצה הזאת, הוא בעצם מתחיל להקשיב לכתובת ה-IP הזאת. וכל דבר שנשלח ל-2,2,4,0,0,5, יעניין אותו. אנחנו גם רואים מי שלח את זה. אמרנו שנקודה 1 בסוף תמיד יזהה לנו את מספר הראוטר, אז 1 זה ראוטר 1, 10, 1, 12, 1 זה הממשק הסריאלי של ראוטר 1, ששולח עכשיו OSPF Hello Packet. הנה ה הלוא Packet של OSPF. ואנחנו אפילו יכולים, אם אנחנו מאוד רוצים, להציץ לתוך ה הלוא Packet הזה, ולראות מה בעצם יש שם בפנים, מה הוא שולח. אז כמו שאמרנו, אנחנו מדברים שאנחנו שולחים הלו פקט נכון, והנה שימו לב מה יש לנו כאן, יש לנו כאן את ה-OSPF ראוטר ID שלנו, וה-area ID שלנו, 0, 0, 0, 32 ביט שמייצגים את ה-area שלנו, וזה מה שקשור לאותנטיקציה, אם יש לנו סיסמה או אין לנו סיסמה, נמצא כאן, Authentication Type. ואנחנו רואים שבהלו פקט שלנו יש לנו עוד כל מיני דברים אם נסתכל כאן, הנה הנטוורק מאסק שלנו. הסאבנט מסק שלנו 24 ביט והלו אינטרוול שלנו כל כמה זמן אנחנו uh, שולחים את הפאקט הזה כל 10 שניות, אמרנו הנה ה-dead אינטרוול שלנו כל 40 שניות, הנה הראוטר פריוריטי שלנו, הנה הכתובת של ה-Designated ראוטר, שלא דיברנו על זה ולא נדבר בסרט הזה, uh, והנה ה-Backup Designated ראוטר, כלומר כל השדות האלה שראינו קודם, כאן אנחנו רואים שבעצם נשלחים באמצעות ה-Low Packet הזה לראוטר השני, בתקווה שהוא יסכים ליצור איתנו יחסי שכנות. לפני שאנחנו רצים לראוטר 2 ומפעילים עליו OSPF, בואו נפרסם גם את הרשתות האלה, את ה-1011 למיניהם, על ראוטר 1 ונגיד לו שישלח גם את המידע הזה לשכנים שלו אחרי שהם ייווצרו. ונשתמש בהזדמנות הזאת לתת עוד מבט קטן על ה-Network beat שלנו. אנחנו רואים כאן שיש לנו ארבע רשתות, 10 111 0 10 111 1 10 111 2 10 111 3 ואותן אנחנו רוצים לפרסם. אנחנו נעשה את זה גם באמצעות הפקודה Network, כמו שראינו קודם, אבל הפעם אני אשתמש ב-WildCard BitMask כדי להפעיל את OSPF על כל ארבעת הממשקים האלה בבת אחת, באמצעות שורה אחת. נעשה את זה ככה, Network, ונגיד לו 10 1011-0-0, ועם ה-WildCard Big Mask ניתן 0,0,3,255, ונשים Area 0 כדי שלא נשכח ועכשיו אני אסביר מה בדיוק השורה הזאת אומרת. אז אני מזכיר לכם, תפרסם OSPF על כל ממשק שמתחיל ב-10 פלוס 0 וממשיך ב-111 פלוס 0 וממשיך ב-0 פלוס 3 ובממשק האחרון כל מספר בין 0 ל-255 יהיה טוב לנו, ובואו נראה, ננקה פה את הקשקוש הזה ונראה מה, מה זה בדיוק אומר. אז תפעיל OSPF על כל דבר שמתחיל ב-10, כי הרי 10 פלוס 0 זה 10, ותמשיך ב-111, מכיוון ש-111 פלוס 0 זה 111, אבל באוקטט השלישי, כל מספר שהוא בין 0 ל-3 יהיה טוב, כלומר 0 עד 3. כל אינטרפייס שבאוקטט השלישי יש לו 0 עד 3 יהיה טוב, ובאוקטט האחרון כל מספר שבין 0 ועד 255 גם יהיה טוב. ואם נסתכל שנייה על הממשקים שלנו כאן, אז אנחנו נראה שכל הממשקים האלה מתחילים ב-10.111, וכאן באוקטט השלישי יש להם מספרים שהם בין 0 ל-3. ובאוקטט האחרון לכולם יש אחד, אבל זה לא כל כך אכפת לנו מה מופיע באוקטרת האחרון, כל מספר בין 0 ל-255 יהיה טוב. ולכן באמצעות שורה אחת כזאת, אנחנו יכולים להפעיל את OSPF על כל ארבעת הממשקים האלה. בווילד קארט ביטמסט של OSPF יכולים לבוא כל הערכים הבאים. יכול להיות פה 0, יכול להיות 1, יכול להיות 3, יכול להיות 7, יכול להיות 15. יכול להיות 6, 31, יכול להיות 63 ויכול להיות 127, אם נצטרך לדחוק את זה לכאן, וכמובן גם 255. רק אלה הם ערכים ערכים חוקיים ל-WildCard ביטמאסק, וזה אומר שאם יש לנו 0 הרי זה פלוס 0, אם יש לנו 1, כל ערך שיהיה באוקטט, נגיד במקרה זה השלישי, היא פלוס 1, אחרי זה פלוס 3, פלוס 7, פלוס 15, פלוס 31. פלוס 63, פלוס 127 ופלוס 255. ערכים אחרים אינם חוקיים, לא נראה וולד קארט ביטמסק שמופיע בו 0, 35, 129, 32, זה לא חוקי, זה חייב להיות אחד מהמספרים שציינתי כאן למטה. כל שנותר לנו לעשות זה Enter, ועכשיו OSPF עובד בנוסף לשני הממשקים האלה ששולחים כאן אלוהים, למעשה, אם הלופקים היו מחוברים למשהו, אז הלואו היה נשלח גם לשם. וכמובן, שאת הרשתות האלה, שמחוברות לממשקים האלה, OSPF יכלול בעדכונים שלו, לאחר שייצור יחסי שכנים עם R2, כפי שנראה מיד. ועכשיו אנחנו נקפוץ ל-R2, לראוטר מספר 2 שלנו, הנה הוא כאן, הראוטר הזה, ואנחנו נפעיל עליו OSPF ונראה. איך נוצרים לנו יחסי השכנות הראשונים שלנו. אז הנה R2, ואנחנו נגיד לו Configure Terminal, כדי להיכנס למצב הגדרות גלובלי, וכאן, כמו קודם, נגיד לו Reuter, OSPF1, שוב 1, רק כי זה נוח לנו, ו-RouterID, 2, 2, כדי שלא יחליט לבדו על Router ID ויהיה לנו יותר קל לזהות אותו בתוך הפרוסס, ועכשיו נבקש לראות את הממשקים שלנו, Do-show. IP, אינטרפייס בריף, זה לא פקודה נחוצה, אבל יותר נוח לי להשתמש בה כרגע, כי כך אני רואה את הממשקים וכתובות ה-IP שלהם, ויותר קל לי להפעיל על, על, עליהם את OSPF, כשאני יודע מה כתובות ה ips ונגיד לו את הפקודה Network, בשביל להפעיל על Serial 0.0, וליצור את יחסי השכנות הראשונים שלנו, נכתוב 10, 1, 12, 2. עם וילד קארד ביטמאסק של כולו אפסים, שמגביל אותנו אך ורק לממשק הזה, וכמובן, אנחנו שייכים לאריה 0. ועכשיו כשנעשה Enter, אנחנו נראה, אם הכל טוב, את יחסי השכנות הראשונים שלנו נוצרים, הנה אני אמשוך את זה לכאן כדי שתוכלו לקרוא את ההודעה, והנה היא כאן. יש לנו את התאריך שלא מעודכן כל כך, OSPF Adjacing, Process 1, Neighbor 1.1.1, 1 1, 1 On-Serial 0, 0 עבר את כל השלבים מלואודינג לפול, סרטון נפרד על זה, ואחרי שלואודינג is done, זה אומר שהראוטרים כבר החליפו ביניהם את כל המידע שלהם על הרשתות שהם מכירים, ואנחנו יכולים לראות את זה, כמובן, על ידי הצגת טבלת הניתוב שלנו, ונגיד לראוטר שיעשה לנו do show IP route. תראה לנו את טבלת הניתוב שלך, ובטבלת הניתוב אנחנו נראה שבאמצעות OSPF, שזה ה-O הזה, אנחנו רואים, O מסמן את OSPF. למדנו על 10, על רשת 1013, שזה הרשת שמחוברת כאן בראוטר 1, ולמדנו על רשת 10111, שזה הרשת הזאת, 0 ו-10111, ו-10113, ו-10112, כל הרשתות האלה, שנמצאות מאחורי R1, וה-R1 מפרסם אותן, ולמדנו אותם באמצעות ה-OSPF, אנחנו רואים. איך מגיעים אליהן, כל הרשתות האלה אנחנו מגיעים באמצעות R1, שזה ה-next-hop שלנו, אם תרצו, אמרנו שאחד בסוף מייצג את R1, ואנחנו גם רואים של-OSPF יש מרח... את המרחק האדמיניסטרטיבי הקבוע שלו, 110, כלומר מדד האמינות של הפרוטוקול הוא 110, ריפ להזכיר לכם הוא 120. OSPF הוא 110, וזה אומר שאם הייתי מפעיל גם RIP וגם OSPF על הטופולוגיה הזאת, וראוטר אחד וראוטר שתיים היו לומדים על כל הרשתות האלה באמצעות שני פרוטוקולי הניתוב האלה, הראוטר היה מעדיף את הרשתות עליהן הוא למד באמצעות OSPF, מכיוון שככל שהמרחק האדמיניסטרטיבי או המרחק הניהולי, באנגלית האדמיניסטרטיב דיסטנס, נמוך יותר, כך מבחינת הראוטר, הראוט אמין יותר. EIGRP, רק לתזכורת, זה 90. אז אם היינו מריצים כאן יהיה GRP, הוא היה זה שמנצח. ולבסוף, אנחנו רואים כאן את הלוכסן 49 הזה, בחלק השני של הסוגריים המרובעים האלה, שמייצג את המטריק של OSPF. אה, המטריק של OSPF. איך OSPF החליט דווקא לתת פה 49 ולא משהו אחר? למה הוא החליט שהמרחק, המרחק בראוטר 2, נגיד לרשת, איזה נבחר? נבחר פה את זה. 10, 111 0, המרחק מראוטר 2 להגיע לרשת הזאת הוא 49, וזו העלות. ואני מזכיר לכם שככל שהמספר הזה נמוך יותר, ככה OSPF חושב שהנתיב הוא טוב יותר או קצר יותר. אז איך ה-OSPF הגיע למרחק הזה? הוא הגיע לזה באמצעות חישוב מאוד מאוד פשוט שעובד ככה. רוחב הפס של החיבור הזה הוא 2048 קילוביט שנייה, או 2.048 מגה ביט פר סקנד. הנוסחה של OSPF אומרת דבר מאוד פשוט, היא אומרת קח 100 במגביט ותחלק אותו בערך הזה במגביט ואז תקבל את המספר הזה. וזה הערך שלך. אז אם אנחנו נקפוץ שנייה ונראה במחשבון שלנו, רק נראה שהOSPF יודע לעשות חשבון, ונגיד כאן, נו, נגיד לו 100 חלקי 2.048, נקבל, כפי שאתם רואים, שקיבלנו 48.82 ו... OSPF מעגל את זה ל-49, וכך הוא חישב את המרחק הזה. פה אנחנו רואים, אגב, שיש לו 112 בשביל להגיע לרשת 10-1-13-0, זאת אומרת, להגיע מכאן לרשת הזאת, OSPF מוסיף עוד מעט עלות לערך הזה, הרי זה כבר 112, והעלות שהוא מוסיף היא 100 חלקי 1.554, שזה הרוחב פס במקרה הזה. אז אם אנחנו שוב נקפוץ למחשבון שלנו ונגיד לו 100 חלקי 1.544 נקבל 64, נוסיף לזה את הרוחב פס שקיבלנו קודם שזה 49, ובקירוב אנחנו כאן שוב פעם רואים שקיבלנו 113, אז ככה OSPF יודע להוסיף, עם היעד יותר רחוק מ-R2, אני צריך להגיע מ-R2 לרשת כאן, אז ה OSPF מוסיף את העלות של הראוט הזה, פלוס העלות של הראוט הזה, וכך הוא מגיע לערך הזה כאן 112, יצא לי 113, אבל זה מספיק קרוב בשביל להבהיר את הנקודה שלי. כך עובד המטריק של OSPF, ה-cost של OSPF, שאותו מחשב האלגוריתם SPF, shortest path first. בדקות שנותרו לנו. בואו נפעיל OSPF גם על הממשק פאסט איתרנט 0.0 של ראוטר 1 שיושב בכתובת ה-IP, 10.1.23.2. אז נגיד לו, פשוט, תחת הפרוסס של הראוטר, Network 10.1.23.2. 1, 23, 2, וולד כזה שאומר רק על האינטרפייס הזה, רק על האינטרפייס של 10.1.23.2, כלומר על הפאסט איתרנט שלנו, תפעיל OSPF וזה שייך ל-area 0. ועכשיו מה שאוספי ospf עושה, זה מתחיל לשלוח הלואים לכיוון הזה, וברגע ש-R3 יתחיל לעשות הלואים, מכאן יהיה לנו יחסי שכנות חדשים, והוא גם מפרסם את הרשת הזאת כרגע בכיוון הזה ל-R1, אז R1 עכשיו יכיר את רשת 10123, בסוף נראה איך R1 יודע על כל הרשתות האלה. אז נותר לנו עכשיו את ראוטר 3 להפעיל עליו אוספי-אפ, נגיד לו קונפיגר טרמינל, נגיד לו ראוטר. OSP, OSPF אוספ אספ נגיד לו router ID 3333 ונגיד לו network אנחנו רוצים לפרסם OSPF כאן ו-OSPF כאן אז זה הפאסט-אטרנט שלנו, וה-IP שלו זה 10, 1, 23, 3, שיעשה network 10, 1, 23, 3 עם וולד קרד ביט של 4 אפסים, רק על האינטרפייס הזה, גם זה שייך לאריה area 0, וכשנעשה Enter נראה את יחסי השכנות שלנו נוצרים, הנה, אני אזיז את זה רק כשתראו, OSPF, ospf adjacency, Process 1, הנה ה neighbor שלי, 2-2, על fast Ethernet, Loading to Full, מה שראינו קודם, וכדי לגמור את הסאגה הזאת נפעיל את זה גם על האינטרפייס השני, Network 10.1.13.3, כלומר ה-IP של האינטרפייס הזה. 0, 0, 0, 0, רק על האינטרפייס הזה, ונגיד לו גם אתה שייך לאריה 0, ועכשיו ייווצרו לנו עוד יחסי שכנות, הנה הם נוצרו, עם R1. ואנחנו יכולים לבקש, R3 שיראה לנו את השכנים שלו, do, show, IP, OSPF, neighbor, אנחנו רואים שיש לנו כאן שתי שכנים, הנה השכן 1, 1, 1, 1. שהדד dead שלו עוד 32 שניות, אם יפסיד הלורים אז אנחנו נניח שהוא כבר לא קיים, זה ה-IP שלו, וזה האינטרפס שדרכו אני מגיע אליו, וזה השכן השני שלי, 2, 2, 2, 2, 2, אני במצב פול עם שתיהם, DR ו-BDR זה לא לסרטון הזה, הנה שוב הדד טיימר שלי, והנה כתובת ה-IP שדרכו אני מגיע אליו, ואני ארענן את זה, ככה, נעשה עוד פעם, אנחנו נראה, את הטיימרים האלה משתנים, נקר פה את זה, אנחנו נראה את הטיימרים האלה משתנים, אנחנו רואים ש-31, 37, פה 39, פה 33, אנחנו לעולם לא נרצה לראות את זה יורד מתחת ל-30, בגלל שאז אנחנו נדע שאנחנו מתחילים לפספס הלואים. ואם אנחנו נפספס מספיק הלואים, יחסי השכנות שלנו יתפרקו. אנחנו גם יכולים לבקש פה, מ-R3, אנחנו נמצאים בראוטר 3, להראות לנו את טבלת הניתוב שלו. אני רק אזיז את זה הצידה, כדי שיהיה לזה משמעות ביחס לטופולוגיה שלנו. אנחנו נגיד לו, do show IP route. ואנחנו רואים את כל הרשתות ש-R3 למד עליהן באמצעות OSPF, כל מה שפה ב-O, ומה שאותי, שהייתי רוצה להתרכז פה ב-R3, זה איך R3 מגיע לרשתות 1011 הללו. באופן מעניין אנחנו רואים שלהגיע לרשתות 10, 1011, אלה שנמצאות מאחורי R1, R3 עובר דרך R2. R3 חושב שהדרך היותר טובה היא לבוא מכאן מאשר לבוא מכאן. והסיבה היא שרוחב הפס כאן הוא טוב יותר מאשר רוחב הפס כאן, וכאן יש לי סיגמנט אתרנט שבוודאי רוחב הפס שלו יותר טוב מרוחב הפס של חיבור סריאלי, כאן בעצם יש לנו 10 מגביט, ולכן הוא בוחר את הנתיב הזה. שזה לכאורה הנתיב הארוך יותר. אם היינו מדברים על ריפ, ריפ לא היה הולך מכאן, כי ריפ סופר מה שנקרא ה-HopCounts, קפיצות, וכאן יש לי יותר קפיצות מאשר בכיוון הזה, אבל לא OSPF הוא פרוטוקול יותר מתוחכם, והוא יודע לבחור את המטריק הנמוך יותר. אז אנחנו רואים ש-59 זה, זה שראינו קודם 49, פלוס, אם זה 10 מגבייט, ו-100 חלקי 10, ייתן לנו 10, ולכן אנחנו נגיע ל-59 בתור המטריק שלו. לסיום, מקבץ פקודות show כדי לוודא שהכל בסדר. אנחנו כאן ב-R2, נגיד לו show IP protocols תראה לי אילו פרוטוקולי ניתוב אתה מריץ כרגע וקצת פרטים עליהם, אז הנה אנחנו מריצים את OSPF1, routing protocol is OSPF1, אנחנו רואים שהראוטר ID שלנו זה 2222 22, 22. אנחנו רואים שאנחנו עושים routing לרשתות הבאות. 10-1, 12-2, 10-1, 23-2, שתיהן באריה 0. אנחנו רואים שיש לנו עוד מקורות שמהן אנחנו מתעדכנים, שזה ראוטר 3 וראוטר 1. אנחנו רואים את האדמיניסטרטיב דיסטנס, והלאסט אפדייט, מתי קיבלתי את העדכון האחרון מאותו ראוטר. אז כך, באמצעות הפקודה הזאת, אני יכול לנסות לוודא שהדברים עובדים כמו שצריך, במידה ואני נתקל בבעיות. פקודה נוספת שהיא חשובה לנו ב-OSPF, כבר ראינו אותה. Show IPOSPF neighbors, ואנחנו רואים את השכנים שלנו כאן ואת המצב שמולם, שבו אנחנו נמצאים מולם. אנחנו רואים את השכנים שלנו, אנחנו רואים שיש לנו את שכן 3, ו-1111, אנחנו רואים את המצב שבו אנחנו נמצאים איתם, מצב full, אנחנו רואים uh, uh, את הזמן שנותר עד שאנחנו... Uh, נחליט שהם מתים במידה והם יפסיקו לשלוח לנו הלואים, אנחנו רואים את הכתובות IP שלהם ואת האינטרפייסים שלהם, שוב פקודה חשובה מאוד בשביל לטפל בתקלות במידה ויש ב-OSPF. פקודות נוספות שהן שימושיות לנו ב-OSPF כמובן, show IP ראוט, זה באופן כללי, אם אנחנו רוצים לראות את טבלת הניתוב שלנו, ולוודא שאנחנו אכן מקבלים עדכונים באמצעות OSPF, ולומדים על רשתות מרוחקות באמצעות הפרוטוקול, אז show IP ראוט. חוץ מזה אנחנו יכולים לבקש את show IP interface serial 00, פשוט להסתכל על ממשק ספציפי והסיבה שאני מראה את הפקודה הזאת היא כדי להראות לכם שהממשק יצטרף לקבוצת המולטיקאסט 224 005, קבוצת המולטיקאסט שמאזינה לעדכוני OSPF, ולכן אם אני הצטרפתי לכאן, אז זה אומר שהממשק הזה, סליחה, אני מראוטר 2, שהממשק הסיריאלי של ראוטר 2 אכן מאזין לכתובות האלה. ועוד פקודה אחת אחרונה להיום, פקודת show אחרונה להיום תהיה show IP OSPF interface. אני יכול לראות ממשק ספציפי, בואו נגיד סיריאל, או שאני יכול לראות ממש, את כל הממשקים, רק נגיד סיריאל 0, 0 ואם אני מסתכל על ה... OSPF אינטרפייס, אז אני לומד כמה דברים חשובים. קודם כל, אני כמובן רואה שהממשק דולק, והפרוטוקול דולק, ושזאת ה, זאת הכתובת ה-IP שלי, ושאני שייך, הממשק שייך לאריה 0, ואני רואה את ה-router ID, ואני רואה את ה-process ID, ואני רואה את ה-network type, זה יותר חשוב לדברים מתקדמים יותר ב-OSPF, שאולי יום אחד נגיע אליהם, ואני רואה את ה hello ו-dead Timers שלי. מאוד מאוד חשוב, אם יש לי בעיות ביצירת שכנים ואני לא בטוח בהם, אז show IPOSPF interface ואת שם האינטרפייס ייתן לי את המידע החשוב הזה, ושוב adjacent with neighbor, מי השכן שלי, ומידע חשוב מהסוג הזה. בסרטון הזה למדנו את ההגדרות הבסיסיות שאנחנו צריכים בשביל להפעיל OSPF על טופולוגיה פשוטה. ראינו איך מדליקים OSPF עם הפקודה ראוטר, OSPF ומספר הפרוסס. למדנו לתת לראוטר ראוטר ID ולמדנו איך הראוטר יבחר ראוטר ID באופן עצמאי אם לא נתנו ראוטר ID. למדנו אל הפקודה נטוורק וראינו שהיא מבצעת שני דברים, היא גם בוחרת את הממשק שעליו יופעל ospf וגם קובעת את הרשת שתפורסם. כמו כן ראינו קצת את ה-WildCard ביטמאסק. הסתכלנו על איך OSPF יוצר יחש... יחסי שכנות באמצעות פרוטוקול הלוא, ומה יש בתוך השדות של פרוטוקול הלוא, ומה חייב להיות זהה בין שני ראוטרים כדי שיחסי שכנות יתקיימו, וכן ראינו קצת את המטריק של OSPF, איך OSPF מחשב את הנתיב הטוב ליעד באמצעות חישוב המרחק ורוחב הפס, ולבסוף כמה פקודות שואו כדי לוודא שהכל עובד כמו שצריך. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם. תודה.